הגבורה של הבת של אייל גולן נחשפת, אז הנה כל הפרטים. אז ביתו של אייל גולן ואילנית לוי, אלין גולן, היא זמרת טובה מאוד, ומסתבר שהיא גם שחקנית מצוינת, ואתמול בשבת, רגע לפני הצגה מברוק, התרחשה דרמה רפואית לא קטנה, כאשר השחקנית ליה שקד, שאמורה הייתה להופיע, חשה ברע ולא יכולה הייתה לעלות ולהופיע ממש ברגע האחרון. וזה קרה כשהקהל כבר ממלא את האולם, ושנייה לפני שהמופע התחיל. וביתו של אייל גולן, אלין גולן, שהגיעה יחד עם אמה אילנית לוי לעולם כדי לצפות במופיעה בהצגה, נקראה להחליף את ליה שקד ברגע האחרון ועשתה את זה כמו גדולה. עד כמה גדולה? היא עשתה את זה למעשה כשהיא לא ידעה את הטקסט של ההצגה, והיא אלתרה במשך כל המופע. ובמהלך ההצגה השחקנים לחשו לאלין גולן את הטקסט באוזנה, והיא הופיעה במקצוענות רבה בלי אף חזרה עם הצוות האורגני של ההצגה או למידה של הטקסט. כך פורסם בערב טוב עם גיא פינס. אז מה אתם אומרים על גבורתה של אלין גולן בהצגה הזאת? אשמח לשמוע את דעתכם.